אוקיי, בואו נתחיל ליצור את השולחנות. דבר ראשון, בואו נבדוק את ההגדרות. עכבר ימין, create. בואו נראה. אנחנו לא רוצים שאפשר יהיה לקחת את האובייקט בידיים, כלומר, נשים את זה ב-off, move זה בסדר. אני לא רוצה uniform shapes, כי אני רוצה גם שזה יהיה, הקובייה תהיה מלבן, ונוכל למשוך אותה לכל הכיוונים, ולא בצורה אחידה, אני אבטל את זה. זה יאפשר לי ליצור מלבנים, ולא רק ריבועים. אוקיי, זה בסדר. לגבי הגריד, בואו נתחיל עם הגריד ה-005, ואז נוכל לשנות אותו אם נרצה שולחנות עם רגליים עבות יותר או פחות, ועם משטח עבה יותר או פחות. נבחר קובייה, צבעתי אותה כך שהיא תראה כמו עץ, על כך נלמד בפעם הבאה. בכל מקרה, בחרתי עכבר בימין, קליק אחד, יש קובייה אחת. עכשיו מה שאני רוצה בעצם זה להפוך את הקובייה למשטח של השולחן, ולכן צריך לשנות את גודלה. מחזיקים עכבר בימין, ואותו דבר אם לוחצים על הגלגלת של העכבר, וטרנספורם. אני הולך ובוחר בקובייה. נתחיל למשוך אותה קצת לכיוון שאני רוצה. פה אני לא רואה את האפשרות להגדיל לצד של הכחול, אז נתחיל להגדיל מהצד של האדום, כי זה הידית הזאת של המשיכה של הגדלה. לחיצה, אוקיי, על הגריד אני מגדיל, מקבל משטח של שולחן שהוא די ארוך. עכשיו הייתי רוצה להגיע, הנה, לא, זה חץ, אז אני צריך לשנות זווית קצת כדי שאני אוכל, אולי נשנה קצת זווית, הנה, יופי. קצת לחצתי על W, קצת שיניתי זווית, ועכשיו נהפוך את השולחן לרחב, גם, האם הוא מספיק רחב? לא, עוד קצת צריך גם רגליים. הרחבתי עוד, מה קורה עכשיו? אולי עוד קצת, שיהיה יותר רחב. נראה לי בסדר. ועכשיו, אם אני ללחץ Alt, עם הגלגלת אני יכול קצת להרחיק אותו ממני. אוקיי, אז מבט עכשיו קצת יותר נוח. חשוב עכשיו לסיים את העריכה של המשטח, ורק אחר כך לעבור על הרגליים. עכבר בימין. Tools. Done. סיימנו את העריכה. עכבר ימין, נלך לפלט. קיוב. עכבר ימין, הנה יש לנו פה. אוקיי, אז קליק. טוב. יש לי פה כבר קובייה אחת, אני רוצה לטפל בה בקובייה. עכשיו נערוך את הרגל, נעשה לה טרנספורם. כי כרגע זה רק קובייה. טרנספורם. אוקיי, מה אני בעצם רוצה? אני רוצה רגל. מספיק ארוכה? אפשר יותר ארוכה קצת? אוקיי, בסדר. נניח שזה יספיק לי. אני רוצה עוד 3 רגליים כאלה. אפשר בינתיים להזיז את זה לקצה השולחן. יופי, בול. עכשיו נשאר לשכפל את זה עוד 3 פעמים בצורה הבאה. שוב, התפריט של המייקר פן, הפעם קלון. קלון זה לשכפל, ונשכפל את זה בכיוון של הציר האדום. קליק. יופי. ועכשיו כל מה שאני צריך זה לחזור ולעשות טרנספורם. ניקח את זה, אוקיי, אותו דבר. יש דרך קצרה הרבה יותר לשכפל את הרגליים, ועכשיו נלמד אותה. נלחץ על הכלי שגם משכפל, אבל גם מזיז. בואו נראה. לחצתי, והנה רגל נוספת ששוכפלה. הנה על הציר האדום. ועכשיו אני שוב אסתובב קצת. עכשיו אני ארצה לשכפל את הרגל הזאת נניח, לכיוון הזה. אוקיי. טוב, לא בדיוק, אבל זה עדיין מספיק טוב לצורך העניין, אפשר לשפר את זה אחר כך. אבל זו דרך הרבה יותר מהירה. עכשיו בעצם מה שהייתי רוצה זה לבחור את כל השולחן הזה, להפוך אותו ליחידה אחת ולסובב אותו ולהעמיד אותו על רגליו.
יש לנו 4 רגליים, נחליט שסיימנו את העריכה שלהם, אז בסך הכל נשאר לי כרגע לעשות עכבר ימני, done. אוקיי, נחזור. אוקיי, עכשיו הייתי רוצה להפוך את כל השולחן הזה ליחידה אחת. מה שאני אעשה, אני אלחץ ואעשה select. אני רוצה לעשות select לכולם. shift. אוקיי, כשהשיפט לחוץ, כל פעם שאני לוחץ על משהו, בקליק שמאלי, הוא מצטרף לבחירה. עכשיו אני רוצה ב-Options להגיד לו תהפוך את זה לצורה אחת, שזה נקרא Merge Shapes. גם אם לא הייתם עושים את זה, היה אפשר להפוך את הכל ביחד כי הכל נבחר. אבל כשאני עושה Merge, מה שקורה, אני בעצם מייחד את כל הצורות לשולחן אחד בלתי נפרד, יש לי צורה אחת. אוקיי. עכשיו רק נשאר לי להפוך אותו ויש לנו שולחן, בסדר? אז מה אני צריך לעשות? אני צריך לעשות שוב Transform, אבל פעם אני צריך להפוך אותו. עכשיו אני אלך לעמדה קצת יותר טובה כדי שאני אוכל לראות. אני הייתי רוצה להפוך אותו עם האדום. כן, עם האדום הזה. אני רוצה להפוך אותו. להפוך את השולחן, לא, הגזמתי קצת, עכשיו זה בסדר. בואו ניצור עכשיו את שולחן הפסח. שולחן ארוך, ארוך. Transform. נעשה את השולחן צר יחסית, או אולי, אי אפשר, לא משנה. וואו, זה שולחן ארוך. שוב, ניצור לו רגליים, והנה שולחן פסח. כך אפשר ליצור שולחנות בגדלים שונים. טוב, עכשיו נבנה שולחן במשטח דק ורגליים דקות. פשוט נקטין את המרווחים של הגריד. בואו נעשה את זה. עכבר בימין. אנחנו נמצאים בטולס. קודם היינו ב-0.05. בואו נקטין ל-0.01. וואו, איזו קובייה קטנה. באמת קטנה. בואו נעבוד איתה. קליק. אוקיי. ועכשיו נעשה לה טרנספורם. נבחר אותה. בחרתי. ונמתח אותה בציר האדום, ועכשיו נמתח אותה בציר הכחול. הנה משטח דק מאוד. עכשיו נוכל לבחור אם אנחנו רוצים רגליים עבות למשטח הדק או רגליים דקות. איך נבחר? נשנה את הגודל של הגריד, כמו שעשינו קודם. זהו בעצם. כך נבנה שולחנות עבים, גדולים, קטנים, דקים, מלבניים, ריבועים. בהצלחה.